ברכת השם עליכם בכפל כפליים, התמלא עליכם באור שווה וכבוד אמן כן יהי רצון. להזכיר את דברי מרן בשולחן ערוך בחלק אור החיים בסימן תפעין בעניין תענית בכורות, שזה הנהגה טובה וחשובה מאוד למי שהוא בכור או מי שיש לו בן בכור והוא אינו בכור, שהוא צריך להתענות בשבילו, ולכן נכון וראוי לסיים מסכת. ברוך השם, חשוב מאוד לדעת, להחדיר, לקבל את הקבלה הזאת של לימוד מסכת. לא חייב למסכתות ארוכות, יש ברוך השם מסכתות קצרות, קטנות, שאפשר להספיק ללמוד אותן. אם לדוגמה עכשיו, תלמדו מסכת קלה, מהיום עד ערב פסח, תוכלו לעשות עליה סיום. ובזה, שאתם עושים סיום, אתם מזכים את הבכורים האחרים שלא הצליחו לעשות סיום. אתם עושים סעודת מצווה, אפילו קצת ברכות, בשביל לפתור אותה מהתענית. קודם כל אתם מרוויחים שתי דברים. דבר ראשון, אתם זוכים לסיים מסכת. דבר שני, דרך מסכת נקשרים ללימוד תורה. דרך מסכת נקשרים לעסק התורה. ואחד מהדברים, כמו שהגמרא אומרת בקידושין דף למד, עבדינן יומא טובה לרבנן. עושים יום טוב לחכמים. אמנם כולם צריכים להשתתף בזה, אבל למעשה השמחה היא דווקא לאותו אחד שזכה לשבת בעצמו ללמוד. זו השמחה הגדולה. לכן, ברוך השם, התורה היא מזדכה על ידי כך. ראיתי דבר נפלא לגאון הגדול רבי עזרא עתיא, זכר צדיק לברכה, שהיה מתבטא והיה אומר, אין בעיה, אתה למדת מסכת? חודש, חודשיים, שלוש חודשים, שום בעיה. מדוע בלימוד שאתה למדת ואתה השקעת, למה שאני אפתור אחרים? אני למדתי. למה שאני עזרע ואני אחרוש ואני אעמול? למה אתם תבואו לקצות הפירות? מי שלמד ועמל מגיע לו. מה העניין דווקא לזכות הרבים? וגם לא למדת ואתה עושה לי טובה שאתה שומע את הסיום, ואתה גם בזה נפטר מתענית בחורות. אז אומר הגאון הגדול רבי עזרא עתיא, פשט נפלא. יש בגמרא בסוף פרקה כמה דקידושים דף מם. הגמרא אומרת, לעולם יראה אדם את עצמו חציו זכאי וחציו חייב. בגלל שאנחנו חצאים ואנחנו לא מושלמים, אז אני יודע שאומנם ראובן הוא שסיים את המסכת ושמעון לא סיים, אבל בגלל שראובן מרגיש שהוא חציו, אז חציו זכאי וחציו חייב. הוא חייב בלימוד תורה, אבל אתה שלא למדת, אתה מזדכה על ידי החצי שלו. וזה אני אומר, הזכות שברוך השם אנשים זוכים לשמוע דברי רבותינו עליהם. למשל, נוסף לכך, הגמרא אומרת במסכת שבת דף קי"ב, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי מיכס בן יאיר. אומר הגאון הגדול, ראש הישיבה, בעל האור לציון. אין בעיה. אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. פשט אחד, אמרתי פעם, אם אנחנו רואים תלמידי חכמים שמכבדים אותם, מקלסים אותם, מתייחסים אליהם כמו הראשונים, זה מראה רק שאנחנו בני אדם. אבל אם אנחנו מורידים את התלמידי חכמים מראשונים לבני אדם, אנחנו ככה מורידים. אני אומר ראש הישיבה, טוב, כל זה בדורות שלהם. מה נגיד בדורות שלנו? בראש הישיבה, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים. כל זה בדורות הקודמים. בדורות שלנו, אנחנו, ההבדל בינינו לבין אחרים, שבקודמים הם כחמורים, ואנחנו בלי כף, רק חמורים. כן. ואחד מהפשטים של חמורים, פירושו של דבר שאנחנו יותר מדי חומריים. לא במובן של חמור, אבל במובן של חומר, של חומריות, כן? מחמת החומריות הקשה ביותר, אז לצערנו הרב אנחנו לא מצליחים לשבת ולעסוק כמו שצריך בתור. ברוך השם, היום בדורות שלנו, אכשור דרי, עודו לשם כי טוב, יחקר לשיעור התורה, לשבת התורה, זה אני אומר לציבור היקר, ברוך השם. בכל יום שלישי יש פה שיעור מרכזי בקהילה שלנו. הציבור צריך לדעת, זה בשבילכם. על השיעור המרכזי של יום שלישי,
אני אוסיף עוד שיעור מרכזי ביום חמישי. אתה אנחנו ביום שלישי. השתדלו כמה שיותר לבוא לשיעור. אתמול היה פה שיעור נפלא, יפה. צריכים כמה שיותר לקבל עצמכם קבלת התורה. שיעור בהרבה נושאים, פעם בהלכה, פעם בהגדה. שיעור שברוך השם מאחד, מרכז את כולם. שיעור שתקבלו עצמכם את הקבלה הזאת, כן? בכוונה הורדתי את הלימוד של הגמרא ביום שלישי. מסיבה שזה לימוד יותר קל וברוך השם יותר מקשה. וגם כל פעם נושאים חדשים, וברוך השם חידושים חדשים. חשוב להיכנס עם זה, וזה שיעור בין לנשים בין לגברים. ככה שברוך השם, גם נשותיכם יכולות לבוא לשמוע דברי תורה. ותאמינו לי שהשיעור הזה יכול הרבה להשפיע שפע של שלום בית בתוך הבית. הרבה שפע של שלום בית. לא רק אהבת התורה, לא רק ברוך השם אהבת לימוד התורה, לא רק אהבת יראת השם, אלא היסוד הגדול, היסוד הגדול, מעל כל דבר שבעולם, שלום בית בתוך הבית עצמו. זה ברוך השם, הרבה זוגות יוצאים למסעדות, הולכים לאכול פעם, פעמיים בשבוע, תחשבו שיוצאים למסעדה, עברו לשעה, שמוע דברי תורה, דברי אלוקים חיים, אחר כך שיוכלו לאכול במסעדה, אין בעיה. אבל ברוך השם, זה מאחד, זה מקשר, וברוך השם, כל שבוע בא תלמיד חכם, ואומר דברי אלוקים חיים, ואחרים, אחרוני אחרוני אחרונים, מצטרפים אליהם בתורה או ביראה או בחוכמה. ואני אומר, כל זה לזיכוי רבים, או להרבות ולהגדיל תורה או להדיר. וזה אני אומר, היסוד שכל אחד ייקח את זה עם עצמו. היה, יש איזה אחד מגדולה, הפרופסורי פה בארץ ישראל, באמת, מוח גאוני. גדולי הפרופסורים. הוא משתתף בשיעור של הרב קוק, בדף היומי, כל יום, בטבריה. כל יום משתתף בשיעור של הרב קוק. והוא אדם גאון, הוא אדם חריף, הוא אדם בקיא גדול, הוא אדם מאוד מאוד מצליח בתחומים של הקרדיולוגיה וכן עד הדרך. אבל הוא רק מתחיל את השיעור בערב, הוא רק מגיע לשיעור, חמש דקות הוא נרדם. חמש דקות הוא נרדם. אז באו אליו, אמרו לו, תשמע, אתה כזה חכם, פרופסור מפורסם, מצליח, הכל טוב ויפה. איך אתה מגיע לחמש דקות ונרדם? אל תבוא וזהו זה. אל תבוא, תשאר איפה שאתה. אז הוא אמר להם, אתם צודקים 100%. אבל אני אגיד לכם דבר אחד, ודבר מאוד חכם. אבל נכון שאני עייף. אני בא, אני לא נרדם בגלל שאני לא רוצה ללמוד. אני נרדם בגלל שאני פשוט מאוד, יש צדיק גמור ויש גמור בלי צדיק, כן? אני גמור מכל הכיוונים. מה אני אעשה? עייף, אין לי כוחות. אבל שתדעו לכם, כשאני בא, אני לא בא בשבילי. כשאני מגיע ויודעים שאני בשיעור, הילדים שואלים את אמא שלהם, איפה אבא? אבא בשיעור. איך זה יכול להיות? אבא עבד כל היום, הוא בא לשיעור, כן. אבא עבד כל היום, הוא בא לשיעור. זה מחדיר להם, אבל, אבל אבא עייף. הם לא יודעים שהוא נרדם בשיעור. העיקר שהם יודעים שהוא בשיעור. וגם פרק נפלא, בין בעקיפין, בין במשרים, בלימוד התורה ובעסק התורה. והרבה אנשים מתוננים, רוצים פרנסה, חפשים על פרנסה, מה נעשה? זה אומר, אני אסע לחוץ לארץ. זה אומר, אני אסע פה, זה אני אומר לציבור היקר, שתדעו לכם. שכל זה עצה של היצר. עצת היצר. דוד המלך אומר בתהילים על הפסוק. כי לא ממוצא הוא ממערב, ולא ממתבררים. השם, זה ישפיל וזה ירים. יש אדם אומר, אתה יודע מה, לא הולך לי פרנסה במערב, אני אסע למזרח. הולך במזרח, אני אסע לדרום. כי לא ממוצא וממערב, ולא ממתבררים. הקדוש ברוך הוא, זה ישפיל וזה ירים. אם בורא עולם גזר עליך פרנסה, הוא אחת תהיה באון הולולו, יהיה לך פרנסה. ואם לא נגזר עליך פרנסה, גם אם תהיה ב-47, במנהטן, ברחוב הזהב והיהלומים, כן? ברחוב הזהב והיהלומים, לא יהיה לך פרנסה. זה הקדוש ברוך הוא, זה ישפיל וזה ירים. פללו לבורא עולם, שייתן הקלה, שיהיה שפע באותו מקום שאדם יוצא. אבל שתדעו לכם, זה לא תלוי בחוץ לארץ, לא תלוי במדינות אחרות. אתה יודע, מי שמר ויהיה עולם? אם הקדוש ברוך הוא גזר, זה יהיה. אם הקדוש ברוך הוא לא גזר, אז זה לא יהיה. זה ההבנה הבריאה. החייתם ליבו כמה שיותר
להתחזק בתורה ויראת שמיים, להתקדש בקדושה יתרה. השבוע הבא אנחנו עושים פה חלוקה של קמחא דפסחא גדולה. כל שבוע יש פה חלוקה, שבוע הבא, וברוך השם, החלוקה הגדולה שאנחנו עושים כל שנה, כל מי שרוצה להיות לאחי עזר, לאחי שמח, לעזור לנו, בהוצאות קמחא דפסחא, תבוא עליו הברכה, ושכרו כפול מהשמיים, ויהי רצון שתהיה משכורתכם שלמה, מעם השם אלוהי ישראל. ברוך ה' לעולם. אמן.